אני מסביר עוד פעם. אחר כך נחבר את זה למשהו מה קודם, כי, זה, כי אני בעצם חותר בכלל לספר משהו אחר. מאוד פשוט. מי שרוצה להתקדם הכי מהר שיש, השינוי אמור להתבצע פה, בתפיסה, והשינוי הכי גדול אפשרי, אם אתה מכריח את עצמך לחשוב בצורה הכי לא הגיונית שיש. עכשיו, מה זה אומר לחשוב בצורה לא הגיונית? זה אומר, קח את הדבר שאתה בטוח בו, ותחשוב את ההפך שלו. עכשיו, מה זה אומר לחשוב את ההפך שלו? לא זמנית? לא, פעם אחת. לא, אבל תקשיב, תסתכל. קח את הדבר שאתה בטוח בו, אני רוצה לשם סיגריות, שזה, טוב, סתם, זה נגיד, נגיד שזה לא חזק. זה לא חזק, אני לא רוצה לשם סיגריה, בסדר. בוא נגיד משהו שאתה בטוח בו, נגיד, אני לא רוצה כאב, דוגמה. אוקיי, אתה רוצה לצאת מהמטריקס, לא יודע מה? אוקיי, אתה צריך לשכנע את עצמך בדבר הכי לא הגיוני. עכשיו, מה לא הגיוני? שאתה כן רוצה כאב. עכשיו, להגיד אני רוצה כאב, זה לא הגיוני, אבל זה... אולי זה הגיוני, אולי רוצה כאב, בסדר? נמצא איך רוצה כאב. עכשיו, למה זה לא הגיוני? כי אתה לא רגיל עכשיו ככה, ואם תתרגל זה הגיוני. אבל יש משהו שהוא לא הגיוני בכלל. להגיד שאני רוצה כאב ואני לא רוצה כאב זה אותו דבר. מה אותו דבר? זה אני רוצה כאב ואני לא רוצה כאב, זה לא אותו דבר. עכשיו, זאת אומרת שמה אתה צריך לעשות פרקטית? לקחת דברים שאתה בטוח בהם, לבדוק מה ההפך שלהם, ולנסות לבדוק למה אין הבדל בין הדבר להיפוכו. בסדר, אני חושב שאתה גם בנוסף אומר, גם לחשוב על שני היפוכים בו זמנית. לא, זה אותו דבר בעצם. לא אותו דבר. אם אתה תראה שאין הבדל ביניהם, אז אתה חושב על שני בו זמנית, נכון? לא, אבל עדיין זה מצורות... לחשוב על שני בו זמנית זה לראות שאין הבדל ביניהם. זה אותו דבר. אוקיי, תחשוב על שני בו זמנית. אין בעיה, נכון? בוא נעלה את הקושי. תביא את עצמך למצב שאתה גם רוצה כאב ב-100% וגם לא רוצה כאב ב-100% בו זמנית. זה הכי קשה. ואת זה אתה צריך לעשות. בכל מקרה, אותו בן אדם שאמרתי לו לעשות את זה, מה הוא אמר לי? הוא אמר לי, שאלתי אותו, מה קרה עם מה שאמרתי לך לעשות? הוא אמר לי, לא, תראה, זה קשה לי מדי, אני מתעסק קודם כל בדברים יותר קטנים. כי הוא אמר לי שהוא רוצה להתפתח הכי מהר. אמרתי לו, אתה רוצה הכי מהר? אז תלך מראש לסוף התהליך. לך לסוף התהליך, בסוף התהליך צריך להפוך את הכל. לך לדבר שאתה הכי בטוח, בו הכי קשה לחשוב, ותחשוב אותו. עכשיו, אז הוא אמר לי, לא, אבל זה קשה לי מדי, זה אני לא יודע, אם אני יכול, לא יכול, אני מתעסק בדברים יותר קטנים. בהיפוכים הרגילים, שגם כשאתה הופך משהו, אתה עדיין נשאר בצד השני של המטבע, אבל לא באמת הצעת. כאילו, הוא אומר, אני מחליף חדרים מבית כלא לבית כלא, אני רק עובר את זה, עד שאני אתקרב לדלת. אתה לא נאמר לך, מראש כבר צא דרך התקרה, החוץ הישר לשמיים. למה אתה צריך כאילו להסתבך רק מחליף חדרים? אולי בשביל לתפוס את זה. אולי בשביל לתפוס את זה. לא, אבל עכשיו, נכון, אתה אומר, אתה אומר, כאילו שאתה מנסה להסביר את זה, אז אני אומר, מה הוא מדבר? אולי ניקח משהו קטן בתור דוגמה, ועל משהו קטן, שנבין את זה אולי... אני מנסה להעביר מסר אחר, מנסה להבין את המסר. עכשיו, רבי נחמן אמר, העולם אומרים שלא צריך לחפש גדולות. דוגמה, נגיד פעם היה, רבי נחמן היה אדמו"ר, והיו אנשים רגילים, ועכשיו אחד אומר לשני, באנשים הרגילים, איפה אתה עושה את החג? אצל איזה רב? אז הוא אומר לו, אני הולך פה לרב השכונתי. הוא אומר, למה אתה הולך לרב השכונתי? אתה הולך לרב בעיר העיר, הוא יותר צדיק. הוא אומר, טוב, בוא ניסה לרב ההוא. עכשיו, ואז היה בא מישהו שאומר, רגע, אולי ניסע עד לרבי נחמן עד לשם, הצד השני של העולם. אז מישהו אומר לו, אז מה אני צריך לנסוע עד לרבי נחמן הצד השני שלם? בוא אני אסע לרב של הבית כנסת. אני אחכי ממנו. אבל הוא יותר חכם ממני, נכון? אז אני אחכים ממנו, הוא ילמד אותי, אני אגיע לדרגה שלו. כשאני אהיה צדיק כמו הרב של הבית כנסת ונגיד שמיציתי, אז אני אחפש רב יותר גדול. ובסוף אני אסע לרבי נחמן. מה אני צריך מראש לשאול לרבי נחמן? אז רבי נחמן, כי זה כאילו החשיבה שאני אומר, מה, אני מראש צריך ללכת על כל הקופה? כאילו... זה מה שאומרים. אני יודע. זה בדיוק משהו שאל, עכשיו אני מסביר גם מה התשובה. אבל יש פה גם משהו בגישה, כי בן אדם אומר, אני לא צריך ללכת על כל הקופה, נגיד בן אדם אומר שהוא רוצה כסף. אז מה הוא עושה? עכשיו, אתה רוצה כסף, אני רוצה כסף, כסף חשוב לך? אז מה הגיון אומר? תלך על כל הקופה, תגיד, אני רוצה שכל הכסף שבעולם יהיה שלי. אין מצב, אני לא יכול כזה דבר, מה נעשה? בוא נרוויח עוד 100 שקל, עוד 200, עוד 300, עוד 1,000, כל פעם נוסיף עוד קצת, אבל זה החשיבה של לוזר בצורך העניין. עכשיו, בן אדם הצליחן מה אומר? אם אני חושב שכסף חשוב, אני רוצה להשיג את כל הכסף שאני אהיה פעם ארצה. מראש תכוון לדבר הכי גבוה ביותר שאתה יכול. עכשיו, זה לא אומר בהכרח
שאתה צריך למצוא דרך להשיג את כל הכסף שבעולם. אבל זה אומר שכמה כסף אתה חושב שימלא את רצונך? X ימלא את רצונך ב-100%, לא שאחרי שאלך אותו אתה תמשיך לרצות עוד. תן מספר, 100 מיליון, אתה מעכשיו קם בבוקר מחפש הדרך להביא את ה-100 מיליון, כי אם לא תביא את ה-100 מיליון, מה עשינו בזה? אבל אם מראש תכוון ל-100 מיליון, אז תגיע ל-100 מיליון אולי. אבל אם לא תכוון ל-100 מיליון, לא משנה כמה תרוויח, בכל מקרה לא תהיה מרוצה. אז כבר עדיף שתישאר בבית מלכתחילה. בכל מקרה אתה לא תהיה מרוצה בסוף, אז למה לך להתאמץ? לכן תאמר על כל הקופה כולה. עכשיו, מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, העולם אומרים שלא צריך לחפש גדולות. ואני אומר שצריך דווקא לחפש גדולות. כאילו, האנשים אומרים, תהיה לפי מדרגתך, לך לאט לאט, לך בקצב שלך, אל תעמיס על עצמך, אל תקשה על עצמך, אתה תהיה פזיז מדי. רבי נחמן אמר, איזה פזיז מדי? אתה באיחור, כמו הייתה אחת שאמרה, אני הגעתי שעה יותר מוקדם. היא לא ידעה שהיא כבר באיחור של 30 שנה. איך הגיעה שעה יותר מוקדם? אם היא הייתה מגיעה יותר מוקדם, היא לא הייתה צריכה לאחר שעה. בכל מקרה, אז רבי נחמן אומר, אין לך לאיפה להתמהמע, אתה לא בטיול. אתה רוץ, רוץ. היה מישהו אחר שאמר לי שקשה לו בדרך. אמרתי לו, אז תרוץ, אתה אומר. כאילו, ציין את הדרך יותר מהר. עכשיו, למה? כי רבי נחמן אומר, יש מצווה גוררת מצווה. מה זה מצווה גוררת מצווה? זה כמו קרונות של רכבת, שיש בה בין הקרונות משהו. עכשיו, המצווה היא גוררת המצווה. זאת אומרת, אם תעשה מצווה, מעצמו יבוא לך המצווה הבאה. עכשיו, רבי נחמן אומר שבין המצווה למצווה, יש בדרך עוד איזה שרשרת, שאם אתה עשית מצווה, אתה לא צריך למהר לרוץ למצווה הבאה. אל תדאג. שב, תהנה, תחכה, תהנה מהדרך, חכה למצווה הבאה שאתה רואה. מה אתה לא מהר? מה יש בין המצוות? גם יש איזה מצווה, נכון? תהנה מהמצווה שבין המצוות. במובן של, אתה לא צריך לרוץ. כאילו, אתה יודע, הבנת משהו, תחכה, תן לדבר הבא לבוא מאליו. כי גם מה שיש בדרך בין הבנה להבנה, גם זה הבנה. אבל רבי נחמן אמר, זה נכון רק למי שכבר סיים את החיפוש. אבל מי שעוד לא סיים את החיפוש, הוא בכלל לא עולה מדרגה לדרגה. רבי נחמן אמר, מישהו כבר סיים את החיפוש, והוא עכשיו עולה מדרגה לדרגה. אז הוא לא צריך לרוץ, לא משנה מה אתה נופל, זה טוב לך. כאילו לא משנה מה ייפול לך בקזינו, אתה מרוויח. אבל זה בהנחה שיש לך שאתה באמת שולט בקזינו. כי אתה אומר, לא משנה מה ייפול, אני מרוויח בכל מקרה, אז למה אתה לחוץ? עכשיו, זאת אומרת, אם הגעת לשכל מסוים, שמהשכל הזה מבחינתך כל מה שקורה זה שווה ערך, אז לאיפה אתה רץ? סיימת? הבנת משהו חדש? תחכה. מה זה משנה? בכל מקרה מה שטיפול זה טוב לך באותו מידה. אבל בן אדם שעוד לא חזר בתשובה שלמה, רבי נחמן אומר, הוא אין לו מה להתמהמה בדרך, כי הוא עוד לא מדרגה לדרגה בכלל, אתה כאילו נמצא בפיגור בכלל. וכמו בן אדם אומר, טוב, אני אביח עוד שקל, עוד שקל, עוד שקל, אומרים לו, זה רק אם אתה ביתרת חוב, ביתרת זכות. אבל אתה עוד יש לך ריביות, יש לך עוד... אתה אומר, מה, אבל אני כל חודש מוציא X. מה, לא מספיק שאני אכניס את אותו X? או לא אומר לך, זה מספיק, אבל אתה יש לך חובות מכאן עד הודעה חדשה, אתה צריך להרוויח פי מיליון ממה שאתה מוציא, בשביל וגם את לא מספיק לחשות את החובות. בכל מקרה, מה הרעיון אומר? הרעיון אומר כזה דבר, מראש תכוון לדבר הגדול ביותר. עכשיו תתקיע. קיבלת דוגמה לזה? כן. לא, קודם כל תנסה להבין את החשיבה. אני אתן לך דוגמה. נגיד שיש בן אדם שמנסה להרוויח כסף. עכשיו, למה הוא מנסה להרוויח כסף? כי הוא רוצה שיהיה לו כסף, אז יהיה לו טוב. ואז בא בן אדם מקצוען ואומר, בוא ננסה להרוויח כסף בלי סיכון. נכון? אז הוא מפתח שיטה של 97%. של 99%. לא משנה. אנחנו מדברים עליך. אוקיי. לא משנה, לא משנה. עכשיו, זה עדיין נקרא לחשוב בקטן. למה לחשוב בקטן? כי לחשוב בגדול זה אומר למצוא דרך להרוויח כסף ב-0% סיכון. עכשיו, תגיד, אין אפשרות כזה דבר. השאלה היא, כשבן אדם קם בבוקר ואומר, אני מחפש דרך להרוויח כסף בקלות, האם זה נקרא שהוא עדיין חושב בקטן? כי מה זה נקרא לחשוב בגדול? אני מחפש דרך למלא את כל רצונותיו בלי להתאמץ. זה בעצם עכשיו בגדול. כי בסופו של דבר, למה אתה צריך את הכסף בשביל מלא את רצונותיך? אז תחשוב, תשקיע את המשאבים שלך בהכי גדול, במקום להשקיע, זה הפרקטיקה. שאלת מה זה לא פרקטית? זה אומר פרקטית. במקום לקום בבוקר ולחשוב בקטן איך אני מרוויח עוד 10 שקלים,
תחשוב רגע, למה אני רוצה את 10 שקלים? בשביל שיהיה לי זה, ולמה אני רוצה את זה שיהיה לי זה, ולמה אני רוצה? בגלל שאני רוצה להרגיש טוב. מה זה להרגיש טוב? שהמציאות תהיה כרצוני. אוקיי, איך אני מצליח לסכום בבוקר, במקום לשאול את עצמך איך אני מרוויח עוד 10 שקלים, תשאל את עצמך איך אני גורם למציאות להיות תמיד כרצוני. על זה תיתן את המכה, למה? על זה תתקה בפטיש במקום הנכון, למה? כי אם אתה לא תחר, כי אם תכוון למקום הנכון, אז אולי תגיע לשם, אבל אם לא תכוון למקום הנכון, לא משנה איפה תיפול בדרך, אתה בכל מקרה מוצא להורד. זה כאילו שיש נגיד איזה מסלול, שאתה, אוי, אם עברת את כולו, הצלחת, אם לא, נכשלת בכל מקרה. זה לא משנה כמה כסף שרווחת, בסופו של דבר אתה לא מרוצה. אז מראש, לך לסוף, למה לך ללכת על האמצע? לך לשורש העניין. עכשיו יש תורה נוספת בליקוטי מוהר"ן, שקוראים לה תורת התיקון הכללי, שהיא מסבירה שהיה בחור שהייתה שם שאלת היגיון. השאלת היגיון אומרת כזה דבר, בחור שמנסה להכיר, יצא להכיר איזה מישהי והיא לא רוצה אותו. ואז אומרים, מה פתאום, איזה היגיון יכול להיות שאם היא לא רוצה אותו, שהוא הולך לבחורה שהיא הרבה יותר מיוחסת ומוכרת וזה וזה, לפנות אליה. כלומר, אם היא לא רצתה אותך, אתה חושב שהיא תרצה אותך? עכשיו, מה הרציונל שבדבר? איזה היגיון יכול להיות בזה? אם דוגמה נגיד בחורה, אומר לך, אני לא רוצה אותך, אתה מכוער נגיד. אז מה היגיון שתלך למרכת היופי ותגיד לה, את רוצה אותי? למה שהיא תרצה אותך? איזה היגיון יש בזה? אז מה רבי נחמן אומר? אז מה כתוב שם בהקשר המקורי? אז כתוב שזה עובד ככה. אם נגיד לדוגמה, אומרים לך, תכניס את המסמר לקיר. ואומרים לך, בקיר הזה יש חור, תכניס את המסמר לקיר, ואז אתה מתחיל לחפש למטה, אתה לא מוצא. אז אתה מתחיל לחפש למעלה. עכשיו, מרגע, אבל אם לא היה למטה, למה שיהיה למעלה? זאת אומרת, כולה, למעלה יש חור. זאת אומרת, יכול להיות למרות שלמטה זה לא נתפס, אולי להתפס למעלה. עכשיו, מה רבי נחמן מנסה להסביר בזה? הוא מנסה להגיד שיש דבר שקוראים לו תיקון הכללי. מה זה תיקון הכללי? במובן הדתי זה אומר כזה דבר, יש עבירות. אתה צריך להתקרב לאלוהים. איך להתקרב לאלוהים? תתקן את העבירות. אבל מה הבעיה? שיש כל כך הרבה עבירות, וכל כך הרבה פרטים של עבירות, וכל פרט, וכל תנועה שאתה עושה לא נכונה, ואם חשבת מחשבה לא במקום, זה גם עבירה. אז אתה לא יכול לצאת מזה, איך אתה יכול לסיים את כל העבירות? יש עבירות שאתה אפילו לא יודע שאתה עושה אותן. לכן רבי נחמן אומר, הכי טוב זה מראש לעשות את התיקון הכללי. מה זה התיקון הכללי? לך לסוף. בסוף אתה צריך לתקן את המחשבה. לך מראש, תתקן את המחשבה, תיקן את המחשבה, סגרת את הנושא. מראש תכוון לתיקון הכללי. עכשיו למה? כי אם תצליח לתקן את התיקון הכללי, אז סיימת את המשחק. ואם לא, אז בכל מקרה אתה תקוע בדרך. עכשיו, מי מוכן להסביר לו מה זה אומר בפועל? תסביר אותם מה זה אומר בפועל. מה שעוד יותר מוזר, זה איך יכול להיות שאני לקחתי אותו כדוגמה אישית, הבאתי לו דוגמה אישית מהחיים שאמרת לו מה זה אומר בפועל, והוא לא מבין מה זה אומר בפועל. הרי הבאתי לך דוגמה ממך וכבודך ובעצמך מה זה אומר בפועל, ואתה שואל אותי מה זה אומר בפועל? אני לא אמר בפועל. בלי משל ואני משל, קום בבוקר, ותבדוק מה אני רוצה להשיג, מה אני רוצה להשיג, מה אני רוצה להשיג. אתה רוצה להשיג משהו, נכון? תשאל, יפה. לא, אבל זה עדיין לא לחשוב בגדול, עדיין בקטן. למה זה כן, אבל זה לא רוצה לצורים. לא, למה אתה רוצה את השיטה שמרוויחה ב-100%? לא, אל תזרוק לי סיסמאות, תתרכז, תתרכז. אני יכול להרוויח כסף לסיכון. למה אתה רוצה להרוויח כסף? אני רוצה שאני יכול למלות את תוצאותיי. אתה זוכר את זה פה? או שאתה פשוט חושב שאתה רוצה להרוויח כסף וזהו? לא, אני זוכר את זה. אתה באמת זוכר כל פעם ש... עכשיו אני זוכר את זה. עכשיו אתה זוכר את זה. אוקיי, עכשיו איך אני יודע אם אתה זוכר את זה או לא? אני יודע לך דוגמה. אוקיי. אם נגיד לדוגמה, נגיד אתה מפסיד כסף, נגיד, עכשיו השאלה, האם אתה זוכר שאתה מלכתחילה רצית להרוויח את הכסף כדי שלך יותר טוב? כי אם אתה פתאום כועס על זה שהפסדת את הכסף, כמו ששכחת בכלל למה רצית להרוויח אותו. כי אם אתה אומר, אני רציתי להרוויח אותו כדי שיהיה לי טוב, אז מה, למה שאני אכעס על זה שהפסדתי אותו? אבל אם אתה כועס על זה שהפסדת אותו, זה כמו ששכחת למה רצית להרוויח אותו. נכון? הבנת מה אמרתי? לא. דוגו, אה? לא. מה לא הבנת? אתה הבנת? אני הבנתי, אני הבנתי. תן לו להסביר. אם המטרה של הכסף היא להרגיש טוב, זה אומר שגם כשאתה מפסיד כסף אתה לא אמור להרגיש רע, אחרת שכחת. אם שאתה קם בבוקר אתה אומר, אני עכשיו רוצה להרגיש מקסימום טוב. איך נעשה את זה? בוא נלך להרגיש כסף ונרגיש טוב. אז אם באמצע הפסדת,
רגע, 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 אבל אני רוצה לשטוף. הכסף לא מה שמשנה פה, מה שמשנה פה זה לא לשטוף. אז אם הפסדתי כסף, אוקיי, הפסדתי, אבל אני אמור להתאמץ, נסות לא לשטוף בכל זאת. אבל אם אתה אומר, לא, מה פתאום, מי בכלל רוצה להגיד שטוף, אני רוצה את הכסף. אתה רוצה את הכסף, היא באה לדעות, אתה רגיש רע. אבל פעם לא שהחלטת בהתחלה שהאחד את זה אמצעי להגיד שטוף, ופתאום הפסדת כסף, אז מה אפשר? השאלה אם זכרת שהפסדת האמצעי, או שאתה חושב שאיבדת את המחויב. אם אתה אומר, הכסף הוא רק אפשרי כדי להרגיש טוב, אז אם איבדת אותו, איבדת משהו אפשרי, לא קרה כלום. אבל אם אתה אומר, לא, הכסף הוא מחויב, אני רוצה את הכסף, בכלל אני לא רוצה להרגיש טוב, בכלל כדי להרגיש טוב זה רק, אם יהיה טוב, טוב, אם רע, רע, לא אכפת, אני בכלל רוצה את הכסף. אז אם איבדת את הכסף, אתה מרגיש רע, שאלה מה מחויב שלך. בכל מקרה, מה שאני אומר, שבוא נניח שאתה זוכר, כאילו, אתה יכול לבדוק את עצמך, האם באמת אתה זוכר שאתה רוצה להרגיש טוב. עכשיו, בוא נניח באמת שאתה רוצה להרוויח כסף, בשביל מה? להרוויח טוב. יפה. עכשיו אני אשאל שאלה, ותנסה לענות לעצמך בכנות ובהיגיון. אם תרוויח כסף, אתה חושב שהרצונות שלך יתמלאו? לא. אז למה אתה יכול להרוויח כסף? כי בדמיון שלי אני חושב שהרצונות שלי. עכשיו, מה האמת? בוא נבדוק מה האמת. מה האמת? עובדתית. למה אתה אומר שאם תרוויח כסף הרצונות לא יתמלאו? לכאורה. אם תרוויח כסף, אתה תוכל למלא את רצונות לך לקנות זה, לקנות זה, לקנות זה, אז למה אתה אומר שהם לא יתמלאו? נכון, בעבר שיש לי ניסיון. נכון, אבל בעתיד, רגע, אבל עובדתית, אם עכשיו יהיה לך יותר כסף, האם זה נכון שאתה תוכל לקנות יותר דברים? כן. אז למה אתה אומר שאם תהיה לך כסף רצונות לך לא יתמלאו? מסתכל על העבר, אני אומר מה קרה בעבר. למה אכפת לך בעבר? גם הרצונות הולכים. לא משנה, אני אמור צריך להגיד את זה. האמת שאני לא יודע. אז למה אתה אומר שרצונותיך לא יתמלאו? היה לעבר. מה היה בעבר? כל פעם שהצגתי משהו, עשיתי עוד משהו. אז זה לא שרצונותיך לא יתמלאו, פשוט ירצו אחרים. עדיין קיים אחרים. לא משנה מה יהיה, אתה תרצה משהו אחר. לכן, לא משנה בסופו של דבר כמה כסף יהיה לך, אתה תרגיש אותו דבר. זה אתה מבין? כן. באמת אתה מבין את זה? כן. מבחינתך לזרוק את כל הכסף בפח עכשיו? לא. אז אתה לא באמת מבין את זה. אני כן מבין. מבין, מבין או מבין? מבין, מבין. אה? מבין, מבין, לא מבין. לא, אז התכוונתי. יש משפט לרבי נחמן שאומר, אין לדאוג אם יהיה לו מעות עם לב, כאילו אתה לא צריך לבדוק אם יש לו כסף או לא, כי בין כך ובין כך יבלה את אמר בשביל. אתה בכל מקרה תרגיש אותו דבר בסוף. בסוף אתה תרגיש אותו דבר, אז זה לא משנה כמה. למה מבין זה שווה לך תזרוק את כל הכסף? לא, אני לא אמרתי לך תזרוק. אמרתי, אם לא אכפת לך לאבד, לא אמרתי, טוב, אם אין הבדל אני זורק, לא. לא, אני מבין שכלית. עכשיו בואו נשדוד אותך, אתה אומר לו, אתה אומר, אתה מתאמץ שלא ישדדו אותך, אתה רואה מהשקל, אתה מתכופף להרים את זה, למה? אז ייתן לך, אתה בכל מקרה תרגיש אותו דבר. אבל אני לא חושב שנרגיש אותו דבר, אבל זה סיפור אחר. עכשיו לא, ברמת העיקרון, בהנחה שאתה רוצה להגיע לשווה אותו דבר. אז אם ישגע אותו דבר, שלא אותו דבר. עכשיו, תשאל את עצמך, אם אתה תרוויח כסף, האם אתה חושב שבסופו של דבר אתה תרגיש הרבה יותר, אתה באמת מצבך ישתפר? כן. איך ישתפר? נוכל למלא את עוד מצבך. ואז מה יקרה? יבואו חדשים. נכון. אז מה עשינו בזה? אני לא יודע מה יהיה. אתה לא יודע מראש שיהיו חדשים. לא. אתה יכול לדמיין את עצמך למלא את הרצונות? קח עכשיו דוגמה, תרשום רצונות שאתה רוצה, דברים שהיית רוצה לקנות בכסף. דברים שאתה רוצה ואין לך אותם, שיהיה לך כסף, תקנה אותם. עכשיו שב בבית עם עצמך, עכשיו תעשה את זה זריז, דמיין את עצמך שאתה משיג את הדברים האלה. מה אתה מרגיש? כמה טוב לי שאתה עשה בגלל זה, נכון? אוקיי, זה סיימנו את הטקס של כמה טוב לך. מה עלה עכשיו? אוקיי, סיימת, קנית את הדירה, קנית את זה, נתת לאו, נתת לאו, נהיית האיש הכי עשיר בעולם. אוקיי, מה עכשיו? זהו? אתה אומר, מבחינתי אפשר למות? לא יודע. אה? לא יודע. תחשוב, אתה לא חושב מראש, מה זה לא יודע? לא, אני אתן לך תשובה, אז אתה צריך לעשות עסקה של 100%. אני אתן לך תשובה, אז אני אשען על העבר. לא, אתה תגיד לי, אתה נשען על העבר. לא, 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 על ההיגיון, על חוקי המדע. על ההיגיון, ההיגיון הוא מהעבר, הוא לא מעתיד. לא, בהנחה שאתה לא מבין, בהנחה שאתה לא מבין למה זה קרה בעבר. אם אני אומר לך שהרצון שלי, אם אתה לא מבין למה זה קרה בעבר. לא, שנייה, אם אתה לא מבין למה זה קרה בעבר, ואתה עושה השלכה שזה יקרה בעתיד, מי אמר, אולי בעתיד יהיה שונה. נכון. אבל אם אתה מבין למה זה קרה בעבר, כי יש חוקיות שלפי עובד העולם, אז בשביל החוקיות הזאת, אז היא גם תתקיים בעתיד. זה כמו חוקי פיזיקה.
אם עכשיו נגיד תראה שם מישהו עומד ליפול, אתה תגיד הוא הולך ליפול, מי אמר לך? כי זה חוקה פיזיקה, פה ושם זה אותו דבר. למרות שאפילו זה פחות מחויב, כי אולי חוקה פיזיקה השתנו. אז אני לא מבין מה אתה אומר בעצם. אני בעצם בא להגיד שאתה מראש צריך לכוון לדבר הגדול ביותר. מה שאני מנסה להגיד לך, אתה צריך להבין משהו עקרוני. אם יהיה לך את כל מה שאתה רוצה, אתה גם תרגיש רע. אתה תרגיש שאתה נעלם, אתה תרגיש שאין לך משמעות, אתה תרגיש שאתה לא יודע למה אתה חי, אתה תרגיש שרע לך בעצם הקיום שלך, אתה בכל מקרה יהיה לך איזה חיסרון. אלא מה? שאם יהיה לך הרבה כסף, אז יהיה לך הרבה זמן גם להתבונן בחסרונות האלה, ואז תגיע לאותו מצב בדיוק. נגיד שכואב לך הרגל ואין לך זמן, אתה צריך ללכת לעבוד. אבל אם יהיה לך מספיק כסף, ואפילו יתגרד לך ברגל, אתה כל המוח שלך נמצא על שם גרד לך רגל. אז כאילו, בצד אחד אין לך בעיות אחרות, אבל הבעיות הקיימות הן... מה המסקנה האופרטיבית לגביך, נגיד, אם אתה רוצה? אני לא יודע, אבל... אני אומר לך, מה המסקנה? המסקנה האופרטיבית היא שכשאתה קם בבוקר, את המאמצים שלך תשקיע באיך אני מגיע למצב שבו אני אחפש, אני אפסיק לחפש להגיע לעוד מצב נוסף. לך מראש על סוף התהליך. עכשיו זה מתחבר למה שהוא דיבר, כי הוא שאל האם אפשר להטיל ספק בשכל בלי לעבור את הדרך. ומה התשובה? שכן, תעשה את זה, עד רבה, תבדוק מה הדבר שאני הכי בטוח בו, הכי בטוח בו בעולם, ובוא תטיל ספק. למה לך להתחיל להטיל ספק בדברים קטנים? תטיל ספק בדבר הדבר ביותר. אתה מכיר, אבל איך אתה יכול להרגיש שיש קירון? אני לא אמרתי שתעשה את זה, אני לא אמרתי תעשה את זה. אם הייתי יכול להגיד לך תעשה והיית עושה, לא היית בעיה. נכון? תרצה לעשות את זה, תנסה לעשות את זה. כמטרה, כשאתה מציב אצלך מטרה, תציב את המטרה הכי גדולה שקיימת. עזוב, מטרה קטנה. הנה עוד פעם, עזוב, אתה קטנה. אבל מטרה קטנה אני לא יכול לעשות. בין בשורת הרע, בשורה הרעה היא שמטרות קטנות לא תצליח. כשתציב את המטרה הגדולה תצליח. בדיוק מפוך על הפוך, המשחק פה יותר מוזר מה שנדמה לך. כל מטרה קטנה שתציב, אף פעם לא תצליח לבצע אותה. יש רק דרך אחת להצליח לבצע מטרה בשלמות, שתגיע למטרה הנכונה. אם תבדוק מה אתה באמת רוצה, עצם שתגלה מה אתה באמת רוצה, תקבל אותו במקום. עד שלא תגלה מה אתה באמת רוצה, אתה תמיד תרגיש שחסר לך משהו. כי אתה לא מנסה להשיג למה שאתה באמת רוצה, אבל אם תבדוק, אני קודם כל חייב להבין מה אני באמת רוצה, אני לא שגילית מה אתה באמת רוצה, סיימת את המשחק. כולם רוצים אותו דבר. מה אתה רוצה? כולם רוצים אותו דבר, להרגיש טוב. ולמה רוצים את זה? ככה המוח שלנו יהיה. אז תרגיש טוב, אז מה הבעיה? זה הולך לפרקים. ה? זה מצליח לפרקים. לא משנה, אני אומר כזה דבר, שלפעמים זה בכלל בהפוך על הפוך. שאם אתה הולך על מטרות קטנות, אתה לא מצליח. כי אתה מתפתל אם אתה מסתבך עם עצמך. אתה צריך למצוא את המטרה הכי גדולה ועליה ללכת. עכשיו, אני אומר יותר מזה, שאם אתה תחפש מה המטרה הכי גדולה, אז ברגע שתציב אותה, הסגת אותה. להציב את המטרה הכי גדולה, להבין מהי זה השגת המטרה. זה לא המטרה הכי גדולה של כולנו, להרגיש טוב, אני לא מבין. לא, מי אמר את זה כזה דבר? למה אתה לא מבין? אתה בטוח שאחרית אתה רוצה לפתור? לגמרי. אז מה היום אל תיכנס יותר על שום דבר? אני מנסה. למה זה לא מצליח? זה עובד. למה אתה מנסה? היית אומר זה עובד, מה לכתחילה? לא, זה עובד הרבה יותר ממה שאני אפילו. בסדר, אבל זה לא מצליח במאה אחוז. למה? כולה יש בתוכך המקום שאני רוצה להרגיש לך. באופן יחסי זה מצליח. יפה. באופן יחסי אתה חצי רעב, חצי שבע. כרגע הוא לא מרגיש חצי רעב, חצי שבע, הוא מרגיש הרבה מאוד שבע. למה? הוא קודם היה הרבה מאוד רעב. אבל חכה שתתרגל לשובע, ואז אתה עוד פעם תרגיש רעב כמו קודם. כרגע אתה אומר, איך אני שמח, וואו, אני מתחיל לחשוב חיובי, לא יודע, ממש שזה לא יהיה. אוקיי? אבל, אתם מבינים, הוא היה במצב שבו, נגיד, הייתה לו חשיבה מאוד נגטיבית, הוא היה מאוד כעסן. עכשיו הוא למד משהו והוא פתאום, נגיד, לא כועס. דוגמה, זאת אומרת, אבל אני מצליח, לא, אתה יכול בכלל לא לכעוס, לא, לא מצליח. אוקיי, אז כמה אחוזים אתה כועס? הוא אומר לי, 20% אני כועס, 80% לא כועס. עכשיו, הוא שמח מזה, אבל ברגע שהוא יותר מדי לא יכעס, אתה תתחיל לכעוס, אבל שאתה לא כועס.
תראה, יבוא יום, אני אומר לך, זה אני חוזה עתידות. יבוא יום שאתה תהיה בדיכאון ויש אתה לא כועס יותר. לא משנה מה אתה בסוף תהיה בדיכאון, זה הקטע. תודה רבה. ועד איך להשיג את המטרה? עכשיו, רגע. עכשיו זה נכון בכל תחום. נכון, נגיד לדוגמה, נגיד בתחום של זוגיות. אתה לבד, אתה רוצה זוגיות. אתה בזוגיות. אתה אומר, כן, אבל כבר למה אני צריך זוגיות? שכחת שהיית לבד אתמול. אז אתה אומר, טוב, עכשיו אני רוצה לבד. אוקיי, לך ללבד. אתה אומר, איזה כיף לי שאני לבד. אוקיי. עכשיו אתה לבד. אתה אומר, פעם, רגע, אבל אני רוצה זוגיות. זאת, לא, זה לא משנה מה יהיה, אתה תמיד תרצה את ההפך. עכשיו, אם תבין את זה, אז אתה בעצם תעבור לשלב הבא. אבל זה קודם כל אם תבין את זה. תבין מה, שאני רוצה את ההפך? אם אתה מראש תצליח לצפות את כל המהלכים שלך, אם אתה כאילו תצליח להסתכל, שלא משנה מה יהיה לי, אני אהיה באותו מצב של עכשיו, אתה כאילו תצליח להבין את זה, להרגיש את זה, שאומרים לך, שאלוהים בא אליך ואומר לך, מה אתה רוצה, אני אתן לך? אתה אומר לו, תקשיב, אתה לא יכול לעזור לי. בכל מקרה, אני נשאר בבעיה. בגיהנום. אה? בגיהנום. חצי גיהנום, חצי גן עדן. כי אם תהיה רק בגיהנום, זה גם יהיה טוב, כי אז לא תרגיש את הגיהנום. לכן, תמיד דואגים שיהיה חצי גיהנום, חצי גן עדן. לגיהנום יהיה תוקף. כן, מצד שני, אפשר להגיד לא, זה בשביל שלגנת עוד יהיה תוקף. עכשיו, יש מצב שבו אתה מגיע למשהו מסוים, שאתה מגיע למצב שאתה אומר, גם אם אלוהים בכבודו ובעצמו בא, הוא אומר לך, מה אתה רוצה? אתה אומר לו, תקשיב, אין לך מה לתת לי. למה? כי תכלס, מה תיתן לי? כל מה שתיתן לי, אני רוצה את ההפך. תן לי להיות אלוהים, אני רוצה להיות אני, תן לי להיות אני, אני רוצה להיות אלוהים. איך אני יודע להגיד שגם אלוהים לא מרוצה, שהוא לא רוצה להיות הוא? עובדה שהוא ברא את העולם, הוא כאילו מנסה להיות מישהו אחר. הרי מה בני אדם עושים? מנסים להתקרב לאלוהים, להיות שלמים. מה השלמות עושה? מרחיקה את האנשים ממנו, אומרת, לא, אני לא רוצה שלמות, בוא נתפצל, נהיה עם סוף חלקים אחרים. זאת אומרת, לא משנה מה תהיה, אתה בבעיה. לא הבנתי, למה אתה אומר כאילו שהוא ברא את העולם זה שהוא לא שלם עם עצמו? הוא היה שלם עם עצמו, אז למה הוא ברא את העולם? מה היה לו לבד? היה לו טוב, נכון? אתה לא ברא את העולם. זה מניפולציה, אבל... לא משנה, לא משנה, לא נכון. מבחינתו, הדברים נובעים מכלום, אז הכלום לא רוצה להיות הוא. אתה חושב בסדר שבן אדם על משהו שבן אדם? אה, בסדר שבן אדם. אתה מעניש, יש פה האנשה. לא נכון, לא קשור. הוא בסדר שלו מבין שבכל דבר יש חיסרון ביתרון, זה הכל. מי זה? אתה. עכשיו, בכל מקרה, לאיפה זה מוביל? זה מוביל לנקודת ההתחלה שאומרת, תקשיב, לא משנה מה תעשה, יש בשורה רעה, בשורה טובה. בשורה רעה אומרת, לא משנה מה תעשה, אתה תשאר במקום. וכמו, לא משנה כמה תתאמץ, בסוף החודש יש לך את אותו מזכור, אבל בשביל מה אני אתאמץ? אתה אומר, בשביל מה? אני בכל שודד שמה יהיה לי. עכשיו, אבל אתה אומר לעצמך, אני מבין שמה שהוא אומר זה נכון, אבל מה זאת אומרת? אבל אם אני רעב ואני אוכל יותר טוב לי. עובדתית, אני רעב, אני אוכל טוב לי, אבל מה אתה שוכח? עכשיו כל פעם שאתה אוכל, אחר כך אתה סובל מזה שאתה רעב. כל פעם שאתה אוכל, אתה אחר כך סובל מזה שאתה רעב. אם נגיד היית מפסיק לאכול פעם אחת, למשך כמה ימים, יותר לא היית סובל מרעב. נכון? זאת אומרת, אתה כל פעם שאתה אוכל, אתה כאילו בורח מהרעב, ועכשיו אתה בעצם נותן טוב קצת, הרעב הבא. אז מה המסקנה אומרת? המסקנה אומרת, במקום כל הזמן לקפוץ ממי לשמאל, שמאל, ימין, במקום זה, קודם כל להבין את הבעיה ולחפש פתרון כללי סופי לכל הנושא. אני מגדיר לך את הבעיה שאתה בורח ממנו כל הזמן. אני רוצה להרגיש טוב. אתה יודע למה אני בורח ממנו? כי אין לי פתרון. אתה אומר, המטרה ברורה כאילו. היא ברורה לך? כן. אז תשיג אותה, אז מה השאלה? איך? אתה עושה מה, מה המטרה שברורה לך? להרגיש טוב. אז מה השאלה? אתה רוצה להרגיש טוב? אתה רוצה להרגיש רק טוב? או גם טוב? בעיקר. מה אתה רוצה? לרוב להרגיש טוב. לרוב? כמה אחוזים? 99. כמה אחוז? למה 99? למה לא 98? גם טוב. 97? לא. למה לא? בסדר, אבל סתם, אין סתם, תביא לי את המספר. אז אל תגיד לי שאתה רוצה להרגיש טוב, רק להרגיש טוב. לא, חייב להרגיש שאני יודע שזה הכל השם טוב. אבל אם תרגיש רק אחוז רע, איך אתה יודע שזה 99 טוב? אם תהיה רעב טיפה, אתה יכול להיות הרבה שבע. אם לא, איך תרגיש הרבה שובע, אם לא הרגשת הרבה רע? אתה לא יכול להרגיש יותר טוב מרע.
אתה לא יכול להיות יותר שמח מעצוב או יותר עצוב משמח. כדי שתהיה עצוב, אתה קודם כל צריך לשמח אותך במשהו. אפילו לתת לך את האשליה, אפילו לשמח אותך באשליה כלשהי, בלי שתהיה לך אשליה, אתה לא יכול להיות סתם עצוב. מה יתת באדם עצוב לשמח? זה במינון? רק בתאריך, אחרי מה תתחלפו. לא, זה מינון, לא? אה, המינון. מינון של מה? של כמה אתה רוצה או לא רוצה. כן. אבל למה מה צריכים להתחלף? למה מתחלפו? לא כולם מתחלפים. תמיד מתחלפים. או שהם עכשיו כבר בהתחלפות. כדי להיות עצוב, אתה צריך להשוות למשהו טוב שקרה לך. וכדי להיות שמח, אתה צריך לשוות למשהו רע שקרה לך, נכון? אתה לא מבין שבסוף כולם מוצאים ביתרת אפס, אף אחד לא יכול לצבור יותר או פחות. בסוף אתה צריך להגיע, בסוף אתה מגיע לאפס. אני באמת לא מבין את זה. חייתי מלא שנים, 10-15 שנה, בהרגשה של טוב, כאילו, בלי מחשבות אפילו על טוב ורע. בלי מחשבות על טוב ורע, זה לא נקרא טוב. זה לא טוב. אבן, טוב לה. כן. באמת? אז תהפוך את עצמך לאבן. תשתוק וזהו. אתה אומר, לא, אבל זה לא עושה לי טוב, אני רוצה להרגיש שטוב לי. יפה. אז אל תגיד, היה לי כל כך טוב שלא ידעתי שיש לי, כי אתה לא ידעת, כי הוא, מה הוא ניסה להגיד? הוא ניסה לשאול שאלה, הוא ניסה להגיד, שאלו טוב, עכשיו כאילו רע לו או משהו כזה. אבל אם לא ידעת שטוב לך, זה היה טוב אחר בכלל, הטוב שהיה לך. תראה, לא יכול להיות לך רע יותר מהטוב שהיה לך. אם נגיד רע לך מזה שאתה מפחד לאבד, מזה שאתה מפחד נגיד להישאר לבד, זה אומר שבמשך התקופה אתה המון פעמים צברת הנאה מכך שאתה לא לבד. יכול להיות הנאות קטנות, כי אני אתן לכם דוגמה, נגיד שהוא ביום אחד נכנס לך רדה שהוא הולך להיות לבד, נניח, אז הוא אומר, רגע, אבל אני לא זוכר שהייתי כל כך שמח מזה שאני ביחד, איך פתאום בא לי אחר רדה שלה לבד? הרי אמרנו, אי אפשר בחרדה גדולה, מי שלפני כן היה שמחה גדולה. תשובה, אתה צברת כל פעם, כל בוקר שקמת, היית שמח אגורה בזה שאתה ביחד. עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה, אז יצא לך שמחה גדולה מהביחד. זה לא במכה אחת היית שמח מהביחד, ואז אתה פתאום עצום עליו. זה צברת עוד נקודת חובה, עוד נקודת חובה, עוד נקודת חובה, עוד נקודת חובה. עכשיו, מכה, את הכרטיס אשראי, ובדברת, אתה אומר, איך בא כל כך הרבה כסף בכרטיס אשראי? כי כל יום בזבזת 10 שקלים וכפול 100 פעם ביום ויצא הרבה כסף. אתה אומר, כל כך שאני מרגיש שאושר גדול, תתכונן לשלם על זה? או שעכשיו אתה, לא, או שתתכונן לשלם על זה, או שעכשיו אתה מקבל את השלום על הסבל של הכל. אתה צריך לבדוק איפה אתה נמצא. במאזן. לא יודע, זה לא מסתדר לי. אז אשכרה אנחנו בגיהנום. בגיהנום? למה בגיהנום? אתה אומר, אתה תשלם כבר על כל דבר שאתה עושה. זה היה פעם נכון. לא, אבל לא, אבל מה ההפך שלו? אבל מה ההפך שלו? מה ההפך? נכון, כל דבר שאתה עושה אתה תשלם עליו, אבל מצד שני, אבל כל פעם שיהיה לך רע, אתה תקבל עליו שכר. מי אמר לך? זה אותו דבר. כדי להרגיש, כדי שהמציאות תגרום לך להרגיש רע, בשביל זה היא חייבת לעשות לך טוב. אתה צריך להבין את זה, אלוהים לא יכול לעשות לך רע בלי שלפני כן לעשות לך טוב. אי אפשר להכניס אותך לגיהנום בלי שלפני כן עשו לך סיוב בגן עדן. כמו בפרסומת עם ההמבורגר, נכון? אי אפשר להגיד לך, אתה לא אוכל המבורגר ושתרגיש גיהנום בלי שלפני כן יראו לך אותו. כמו שסיפרת על הסיפור של בית כלא, כאילו גם אם תדע שאתה תישאר בבית כלא כל החיים שלך, זה לא שיהיה הרגשות טובה מזה. כאילו גם אם אתה סיפרת על הסיפור על בית כלא, נו? על המלך, מרגיש מלך. הם סיפרו לו להסיר שהוא פעם היה מלך. אוקיי. מה זה עושה לו. אוקיי. אז אם הוא יודע שיש תקווה לצאת, אז הוא... איך הוא ירגיש וכולי. אוקיי. עכשיו, אתה אומר, אתה אומר, אחרי כל רע יש טוב. לא אחרי כל רע יש טוב. אז אם אתה נמצא 20 שנה, תמיד גם איזה טוב יהיה לך. תקשיב, תקשיב לך דוגמה, נגיד שמרביצים לך? לא, אתה לא... איזה טוב יצא לך מזה? אבל אני אתן. נו? אתה נמצא 20 שנה מתקדם. אתה יודע שאחרי כל רע יהיה טוב, אז איפה טוב יהיה? קודם כל מספיק שיום אחד תהיה בחופש, אתה כבר, אתה קיבלת את השכר. כי כמה אנשים נהנים לראות את השמיים? אתה עובד את השמיים, אתה נהנה מזה? לא, אבל אם היית בצינוק 20 שנה והיית עובד את השמיים, כמה היית נהנה? אבל זה אותו עוצמה של... עכשיו תגיד, ואם הוא מת בכלא? אותו עוצמה בדיוק. אותו עוצמה של 20 שנה בכלא מול... ההפך שלו. כמה פעמים נראה את השמש?
אתה יודע כמה אתה נהנה לראות את השמש או פעם הראשונה אחרי שהיית 20 שנה בצינוק? אבל בוא נניח שהרגו אותך בכלא, לא יצאת מהכלא, אתה אומר, ואם אני אמות בכלא ולא יצא מהכלא, ומתי יפדו לי את התור? אז לא, יש כמה תשובות. תשובה ראשונה, יכול להיות שעכשיו אתה בכלא, שאתה יודע למה אתה סובל בכלא, כי נהנית קודם בחופש. נכון? לא יפדו לך, עכשיו אתה צריך לשלם על מה שהיה קודם. אתה נהנית קודם שהיית בחופש, נכון? עכשיו תשלם על זה בכלא, כי אם לא היית נהנה, איך אתה סובל? אם לא היה לך טוב בחוץ, אז איך אתה סובל בפנים? נהנית בחוץ, נכון? עכשיו תסבול בפנים. עכשיו, הדבר נוסף, אם נגיד אתה בכלא, אתה יכול לדמיין את עצמך לצאת לחופשי, נכון? כמה כיף לך לדמיין את עצמך ראות השמיים? המון, נכון? למה? בגלל שאתה בכלא. עכשיו, אני אגיד יותר מזה, בשנייה שרע לך, זה רק בגלל שבאותו רגע אתה חושב שההפך שלו הוא מאוד טוב. זאת אומרת שבשנייה שיש לך סבל, זה אומר שבאותו שנייה בתת מודע שלך יש לך הנאה גדולה מהדמיון של ההפך שלו. בשנייה שאתה בסבל, אתה יכול לסבול רק אם באותו רגע אתה מחושב על ההפך שהוא מאוד טוב ונהנה ממנו, ואז אתה סובל מזה שאין לך אותו יותר או מזה שאין לך רק אותו. אבל אם זה, אבל אם, ואז אם אין הבדל ביניהם, אז אתה לא אומר, אני לא סובל, לא, אבל אני בא להגיד שהסבל והנאה הם אפילו בו זמנית, זאת אומרת, בשנייה שאתה סובל, זה אומר שבאותו שנייה אתה גם נהנה בתת מודע מזה שאתה מדמיין שאין לך את הסבל. כי אם בתת מודע שלך, גם שם לא היית חושב שההפך של זה הוא טוב, אז אתה גם היית סובל במודע. והפוך. כאשר אתה שמח למשהו, זה אומר שבאותו רגע אתה מדמיין את עצמך במצב ההפוך שלו סובל. אז איך אתה מציב? אז אתה אף פעם לא יותר נהנה מסובל, אף פעם לא יותר סובל מנהנה. אלא מה שלפעמים, באופן מודע נראה לך שאתה יותר נהנה מסובל. לפעמים נראה לך סובל מנהנה. אבל אם אתה תמיד מודע למה שקורה לך בתת מודע, אתה אומר, רגע, אם לא הייתי עכשיו חושב, אם לא הייתי עכשיו בתת מודע שלי נהנה ממשהו, לא הייתי יכול לסבול, אם לא הייתי סובל משהו, לא הייתי יכול ליהנות. זאת אומרת, אני בכל מכן לסובל באותו מידע. אז מה שאתה אומר, ברגעים שסבל יתלד איתו. לא, אתה לא צריך את הנתיב, רק תסתכל על האמת, נכון, תהיה מודע לזה שכרגע אתה מצליח לדמיין את ההפך שלו שהוא טוב. כי אתה אומר, למה אני חושב שזה רע? כי אני כרגע מדמיין שאני בהפך הטוב. זאת אומרת, יש לך הנאה מלדמיין את ההפך הטוב, ולמה? זה בתת מודע, זה לא מספיק חזק, אז המודע יותר חזק, לכן קוראים לזה סובל. ולהפך, למה קוראים לנהנה נהנה? כי באותו רגע שהוא נהנה, הוא שוכח שהוא בתת מודע עכשיו סובל. יש משפט לרבי נחמן שאמר על החרש, על הקבצן החרש, שאומר, כל העולם מדברים על חסרונות. מה זה חסרונות? הוא אומר, אני לא שומע שום דבר שקשור לבעיות. ולכן אני חרש, כי כולם מדברים על בעיות, ואני יכול להיות בעיות. ויש את אלה שמתלוננים בגלוי, ויש את אלה שמתלוננים בנסתר. מה זה מתלוננים בנסתר? שמישהו אומר, תראה כמה טוב לי זכיתי בלוטו, מה הוא בעצם מספר? כמה היה לו קודם? כמה הוא מסכן שהוא לא יכול להסתדר בלי כסף? אתה לא יכול לספר שקרה לך משהו טוב בלי שתספר בו זמנית שרע לך. מצד שני גם ההפך של זה, אתה לא יכול לספר שרע לך בלי שבו זמנית אתה בעצם מספר שרע לך טוב, כי לא לך טוב בכלל שרע לך. או אם כרגע אתה לא מדמיין שיכול להיות לך טוב, אז איך לספר איך אתה יודע שרע לך? אז איך לוקחים את זה בפרופורציות? אז עוד פעם פרופורציות, לך על כל הקופה, למה פרופורציות תמיד? לך על הכל, תגיד איך סוגרים את העניין וזהו. אתה תמיד הולך על האמצע. אוקיי, אז לא אומר. אתה רוצה תגיד, תעניין את הקיר, תעניין את הקיר, זאת אומרת? מה אתה שאומר לקיר עכשיו, לא? מה אומרת השכל הזה שאמרת עכשיו? עכשיו אמרת משהו, זה נשמע כאילו מאוד מחויב. עשיתי קצת להפוך את זה, זה נראה לי יותר נכון, ניצא להגדרה יותר. נכון. אוקיי. עכשיו, מה הדרך היחידה לצאת מהמבוך הזה? קודם כל, שמחליטים שרוצים לצאת מהמבוך הזה. קודם כל, כהחלטה עקרונית. המאמץ צריך להיות לא באיך אני משנה את הצורה, אלא באיך אני פותר את הבעיה במהותה. יש אדם שקם בבוקר ואומר, איך אני משנה את הצורה? איך אני, מה אני צריך לשנות במציאות? אוקיי, איך משנים? מה לשנות? לשנות את זה? מה לשנות? ויש אדם שאומר, אני מפסיק את החיפושים איך לשנות, מה שמשנה משנה, לא משנה, לא משנה. אני מתעסק באיך אני פותר את הבעיה המהותית ביותר, שאני אף פעם לא מרוצה מהמציאות, שתמיד על כל חיסרון יתרון, כל יתרון חיסרון, כאילו, אני לא רוצה מזה אף פעם.
קודם כל, על ידי הגדרת המטרה. קודם כל, הגדרת המטרה. קודם כל, שהפוקוס יהיה לשם, פנימה. לא חוצה, פנימה. יש איך אני משיג X. שזה כל X. איך אני יכול להיות מודע לדבר במחוב הזמנית? בסדר. קודם כל כהגדרת מטרה, המטרה לא להתעסק בצורות, להתעסק במהות. זה לא איך אני משנה כל הזמן את המצב החיצוני. אם אני אומר חם לו, הוא אומר איך אני מדליק מזגן, מה הוא שוכח? שבעוד שנייה יהיה נורא כשהוא יוצא החוצה ולא יהיה מזגן. אבל אם הוא יתרגל לחום, אז הוא יוצא החוצה ולא יהיה נורא. אני מזיע בו, מה אתה מדבר? מי שחל לך בגלל שבאת מודע שחקר לך? מה שהוא פספס, הוא לא יודע שעל כל שנה שהוא נהנה פה במזגן, הוא יסבול אחר כך בלי מזגן. זה ככה זה עובד. כל שנייה שאתה, כל טיפת הנאה שיש לך פה, אתה באותו שנייה אתה מתחיל לפחד מכך שהמזגן לא יעבוד פתאום, בתת מודע. ובאותו שנייה, אתה גם מחזק אצלך את הסבל מזה שקודם היית בחום. אתה חושב, אני גם חם לו. עכשיו, הוא אומר, בוא תדליק מזגן. עכשיו, אם אתה מדליק מזגן, הוא סובל משלושה דברים. הוא סובל מהעבר, כי בעבר הוא חושב שזה הערה שלא היה מזגן. תגיד בן אדם, חם לו, הוא יכול להגיד, אוקיי, בוא נתרגל לחום. אם הוא הצליח להתרגל לחום, הוא גם לא יסבול מכך שהחם לו. אבל אם הוא יגיד, לא, לא יכול להתרגל לחום, תדליק לי מזגן, הוא בעצם מחזק אצל עצמו את המחשבה שאומרת, שעושה שהיה לו חם, זה לא. עצם שאתה מדליק את המזגן, אתה בעצם אומר, אוקיי, קר. נעים וטוב, לא נעים, טמפרטורה לא נעימה זרע. אבל כשאתה אומר טמפרטורה לא נעימה זרע, אתה בעצם גורם לך כמה נזקים. אחד, אתה גורם לעצמך לסבול יותר מזה שקודם היה לך חם. שתיים, אתה גורם לעצמך בעתיד לפחד מכך שבעתיד יהיה לך חם. שלוש, אתה כרגע כדי ליהנות, אתה צריך לחשוב על זה שחם זרע. יפה, אבל מצד שני, אתה גם מרוויח. למה? כי אתה נהנה מכל הפעמים שהיה לך נעים. אתה גם נהנה מכך שעכשיו נעים לך, ואתה גם נהנה מזה שבעתיד יהיה לך נעים מתישהו. אבל בסוף, קיזזת אותם, נכון? אז למה אני אתאמץ על להקטע מזגן אם בסוף זה מתקזז? בכל זאת אתה מבדיק אותו. אני לא אומר שזה אותו דבר, אני אומר שזה שונה. מה שונה? יש לו דבר בנבר להיפוכו. אתה מדליק את המזגן, לא אני. אתה מדליק. אני מדליק אותו כי אני חושב שיש הבדל בין טוב לרע. שיש את הדבר? כן. ברור. הוא לא אמר שאלת את הדבר. הוא שאל אותי, למה בסוף אתה מדליק את המזגן? כי אני חושב שיש הבדל בין דבר להיפוך. אבל לא אמרנו שפה... אתה חושב שיש הבדל בין דבר להיפוך? לא, תחשיב אותי עכשיו. אמרת שיש את הפלונטר. לא, אבל הפלונטר אפשרי, הפלונטר כאן רק שאתה חושב שאין הבדל. שמה? אני אומר משהו כזה. מי ש... אותך? רגע, קודם היית שפוי? לגמרי. אז למה לא הצלחת לפתור עצמך את הלמוד לבד? בחור, חכם, כמוך, כל כך שפוי, שאני כל כך טיפה שצלחתי לשגע אותך, איך לא הצלחת להסתדר לבד בלעדיי קודם? אבל זה סותר מה שאתה אמרת, כי אם הוא לא... אני רוצה להסביר לך משהו, הבנת הבעיה היא הפתרון, הבנת הבעיה היא הפתרון. אבל אתה מודע הוא כן הצליח. בתת מודע הוא הצליח הרבה דברים. לא, אם הוא לא הצליח. בתת מודע הוא גם אלוהים. לא, אם אתה הולך דבר והיפוכו בו... אני מסכים איתך, אבל הוא רוצה שזה יהיה במודע. אבל תראה גם מה שאתה לא מסכים. אני מסכים איתך, לא משנה. בוא נתקדם, אני אומר משהו אחר. מי שיבין את הפלונטר, זה עצמו כבר מקדם אותו לשלב הבא. למרות שברמת העיקרון, אם אתה תבין את הפלונטר, אוטומטי זה יגרום לך לא להסתכל יותר על הדבר והיפוכו, כי זה יאבד את משמעותו ועד עוד פעם לצאת מהמשחק. אם אתה תבין את מה שאמרתי עם הסיפור של היתרונות והחסרונות, אם אתה באמת תבין את זה ב-100%, ממילא הרצון שלך ייפסק. ואללה, צאתם מהפלונטר. יש הרבה דרכים לצאת מהפלונטר, אבל צריך להיכנס פנימה בכל מקרה. לא משנה איך תיכנס פנימה. עצם הבנת הפלונטר היא עצמה תסיים לך את הפלונטר. אם אתה תגיע למצב שאתה במו עיניך, תראה שעל כל טוב אתה מקבל רע, כל מה שאתה מקבל טוב, אז מה אתה תגיע? אתה אשכרה לא מוזיא את החשק, אתה אומר, אם תהנה יותר מדי. אז אם אין לך חשק, אז מה הבעיה? יש לך חשק, אפשר למשהו אחר. יש לי חשק בעיה הרגיש רע, אבל היה אחרי זה נרגיש טוב. אז יש לך חשק, נחלתי לך חשק. לא, ברצינות.
בסוף הכל מתקזז. אתה, אבל השאלה, אם אתה מצליח מפה לראות את הבסוף. כי אם לפני הפעולה, אתה רואה את סוף הפעולה, אז מה שזה נותן לך את הפריבילגיה, שתוך כדי הפעולה אתה נשאר בו לפני. זה מה שעצת זה שם. ואני אראה את זה. זה, פה תתמקד. פה תתמקד. הוא אחראי... לא דרכי, זה מה שהבאתם, אבל עכשיו לא אמרתם. מה אתה מבין? מה שאני אמרתי שאני... מה הבנת עד כה? עד כה שאם כל דבר שאני עושה, אני אמוד על ההפך שלו, ואני יודע שאין דבר שהוא עומד בפני עצמו והוא דורש את ההפך שלו, אז גם אם אני מרגיש שיש לי חיסרון עכשיו, אז זה אומר שבשום מקום אני מרגיש גם את ההפך שלו. עכשיו אם אני מודע לזה... זה נכון. שאלה כמה אתה מודע לזה? אם אתה על כל שקל שהיית מרוויח, היית יודע שאתה הולך להפסיד שקל, אבל כל שקל שאתה מפסיד, היית יודע שאתה הולך להרוויח. מה זה הגורם לך לעשות? להתעלם. להתעלם, אתה אומר, אז אין הבדל בין, יש להם. אז מה אכפת אם יש להם, אני בכל מקרה... להתעלם או לא להתעלם, אבל שני המקומות... כן, אז זה כבר לא משנה לך. השאלה היא כמה אתה במו עיניך רואה שעל כל רע יש לך טוב, על כל טוב יש לך רע. אבל איך אתה יכול להיות גם מודע על התת מודע, בו זמנית? על ידי מה שעושים פה. מה זה תת מודע? למה הוא תת מודע? כי אתה לא מודע אליו. אם אתה שואל למה, מאיפה אתה מביא את התשובה? אתה שואל למה אני רוצה את זה, מאיפה, את מי אתה שואל? אתה מודע או אתה תת מודע? אם אתה שואל למה אני רוצה כסף, דוגמה, את מי אתה שואל? את התת מודע. אתה יודע למה אתה רוצה כסף? עכשיו תגיד כן, אוקיי, אבל למה, למה, למה אתה לא יודע, נכון? אז זאת אומרת, השאלות למה, לאיפה נכנסות פנימה, כי במודע אין לך את התשובה. זאת אומרת, שהשאלה למה, מה זה משנה, אולי ההפך, מי אמר, כל השאלות האלה נכנסה פנימה, לתוך התת מודע. ואז שניהם צפים החוצה בו זמנית, והגעת להתפוס של המשחק. עכשיו... תסביר. למה אתה רוצה לחבר את זה? למה שעכשיו דיברנו על לראות את הטוב והרע שזה במודע ובא לא מודע. תמיד יש טוב, תמיד יש רע ולא מודע. נכון. יש רע, יש רע, יש טוב ולא מודע. באותו כמות. עכשיו הוא במודע והוא לא מודע. לפני זה, אני רוצה לחבר את זה, לפני זה דיברנו על אם אנחנו רוצים להיכנס ישר לתוך, אם אנחנו רוצים להגיע לסוף, רוצים... נכון, עכשיו למה זה אותו דבר? למה זה אותו דבר? כי אם אתה תבדוק את הטוב ואת הרע, אתה בסוף תגיע, אתה בסוף, לא, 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 אתה בסוף תגיע למה שיש לפני הטוב ורע. לפני הטוב ורע יש את היש והאין האלה. כל הרעיון של טוב ורע מבוסס על אני מבין שיש הבדל בין יש להם, ועכשיו מתחיל המשחק של טוב ורע. אם המוח שלך לא יבדיל בין יש לי לאין לי, אתה לא יכול להגיד לך טוב ורע. מה זה טוב, מה זה רע? טוב, זה יש לי משהו ויש לי רצון שיהיה לי אותו. רע זה יש לי משהו ואין לי רצון שיהיה לי אותו, הפוך אין לי ואני רוצה יש או... כל התשתית של כל הסיפור, כל התשתית הזאת מבוססת על יש לי, אין לי. יש פה, אין פה. אין פה, יש פה. כל התשתית, כל הרגשות, תחושות, רצונות, טוב, רע, דבר, היפוך או יתרונות, הכל מבוסס מושתת על זה. עכשיו, הדרך לצאת מהלופ, הדרך לצאת מהלופ זה על ידי מה שאמרנו קודם. מה אמרנו קודם? מה שהוא אמר קודם, מה שהוא אמר קודם, שזה קשור, אני מחבר את זה, מראש לך על הסוף. עכשיו, אתה לא באמת חייב ללכת על הסוף, אתה יכול להישאר באמצע, אבל בעיקרון, אם אתה רוצה לחוות אחרת את האמצע, אז מראש תלך על הסוף. זה אומר, במקום להשקיע משאבים באיך אני רודף אחרי הזנב של עצמי, לצורך העניין, כאילו כמו אתה מנסה לשנות זווית, ואתה בכל מקרה חסר משהו. כמו נגיד אתה מנסה להעביר, נגיד שאתה צריך שתי ידיים ואין לך שתי ידיים, יש לך רק יד אחת. אז אתה כל פעם מעביר יד מפה לפה, אבל אתה בכל מקרה נשאר עם יד אחת. מה זה נתן? נגיד שאתה צריך לנסוע עם ארבע גלגלים, יש לך גלגל אחד. יש לך, אתה צריך בסוף מקדימה או פה או פה, אז אתה אומר, טוב, בוא נעביר מפה לפה. אתה אומר, רגע, אבל שם היה, טוב, בוא נשים שם, אבל פה, אני מה עשית? אתה בכל מקרה בלי גלגל, אתה לא יודע שם גלגל, צריך עוד גלגל. זה אותו סיפור. עכשיו, מה שכן, אולי תשים את הגלגל לאמצע, אני לא אקור את האמצע, שיפול ימינה, יפול שמאלה. אני עכשיו לא מבין, אבל אני חושב שיש מה שאני בעצם מנסה לומר, מה שאני מנסה לומר, זה הרבה דברים, אבל מה שאני מנסה לומר זה קודם כל להבין את הבסיס של הרצונות.
להבין את המנגנון ומראש ללכת על הסוף. במקום להתחיל להסתבך בדברים קטנים, למה זה טוב ככה, למה זה רק ככה, מי אמר שככה, אולי אפשר שככה, לך מראש על הסוף. מה בסוף? מה בסוף? בסוף איך עושים הפלונטר הזה? בוא נגיד שתגיע למסקנה שזה טוב לסבול. מה זה נתן לך? עכשיו יהיה לך רע, מכך שאתה נעלה. לא משנה איך צריך את זה לבסוף לסבול. לא משנה איזה מסקנה תגיע, תמיד אתה תרגיש שחסר לך את ההתחברות למסקנה ההפוכה. עכשיו, כל פעם שאני מתחיל לבדוק, אגב, בוא ננסה להבין מה טוב בזה שהוא יזרוק אותי, מה טוב בזה שהוא יאהב אותי, מה טוב בזה שאני אסתדר איתה, מה טוב בזה שאני לא אסתדר איתה, מה טוב בזה שאני ישן, מה טוב בזה שאני לא ישן, אולי אני אפסיק לשן, אולי אני אתחיל לשן. זה, אני מרוץ את השוק הזה. נכון, איפה יש, איפה את זה, נגיד, בלי סבר את הפלאות, היא מרוץ הברבורים, שהם רצים כדי להתייבש, אבל חלק מהמרוץ עובר בתוך המים. עכשיו, אתה רץ כדי להתייבש, ואתה עובר בתוך המים, איך אתה יכול להתייבש? יש, אתה בתוך המים. עכשיו, אז מה זה אומר? להבין את הסיפור, להבין אותו ולכוון לסוף, לנסות לפצח את העניין. עכשיו, פיצוח העניין מתחיל בהבנת הבעיה. שזה אומר, קודם כל, להבין את התשתית, מאיפה באים הרצונות, במה תלוי למלא אותם, האם אפשר למלא אותם, האם אפשר לרצות משהו בלי שיחסר לך אותו. קודם כל, להבין את הדברים הבסיסיים האלה. לפני שאתה רץ להרוויח הרבה כסף או רץ להשיג משהו, קודם כל, בוא תנסה להבין את, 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 את המנגנות של עצמך. נניח שאני אשיג את זה, מה יקרה? אז הרצון שלי יתמלא, אבל כדי שאני אענה מזה, אני באותו רגע צריך לסבול מזה שלא היה לי אותו, אני צריך לזכור את הסבל. רגע שאני אשכח את הסבל, עכשיו אני אסבול למשהו חדש כדי להמשיך להיות קיים, אז מה עשינו? מה אתה הבנת בכל הסיפור? לא, אני עדיין בנקודה ההיא. אתה בנקודה ההיא? באיזה נקודה? לא, אמרת זה לא לצפות, זה עניין של הבנה. אם אתה פשוט תבין מה קורה לך במוח כשאתה נהנה או מה קורה לך במוח כשאתה סובל, אתה תהיה במצב אחר. זה לא תצפה, אתה פשוט צריך להבין את זה. פשוט תתבונן, כשאני נהנה מה קורה לי, אתה תראה שכדי ליהנות אתה באותו רגע צריך להרגיש סבל ממשהו. ממשהו בעבר ובעתיד? לא, שבאותו רגע אתה צריך לדמיין שאין לך את זה כדי ליהנות מזה. עוד פעם, זה לא חוזר, אני לא אמן. אה? דוגמה. דוגמה, מה נגיד גורם לך ליהנות? אוכל. שוי את הדוגמה. אני את הדוגמה, נגיד מי שבעבודה בא, מחייכת אליך, מצחיקה אותך. אוקיי. כדי ליהנות מזה, אתה צריך באותו רגע לזכור את כל הפעמים שלא חיכו אליך. שאמא שלך לא הוכיחה אליך, שזה לא הוכיח אליך, כי אם אתה תשכח את זה שהם לא הוכיחו אליך, אז תגיד רגע, אז מה היא מחייכת? מה זה אומר? מה זה נותן? אני לא נותן לי כלום. איך אתה תדע שאתה שבע אם לא יודע שאתה רעב? מה זה נותן לי בלחד למעשה לראות? מה זה נותן לך? מה זה נותן לך שאתה מבין את זה? שאני מבין שהם לא הוכיחו אליי קודם, אז מה זה עוזר לי? לא, אני מסביר לך קודם כל. אני הסברתי משהו אחר. מי רוצה להסביר לך? תסביר אתה. אני רוצה להסביר לך, שנראה לי מה שבאמת, שבאמתי, שהוא מנסה לומר לך שבשביל שתהנה ממשהו, צריך שיהיה לך משהו בעבר, או במחשבה, או שאולי עתידית, או משהו, שאתה חושב על להשאיר רעה, דוגמה. תסתכל לשם. אה? אמרתי, לא להסתכל עליך, לא? דוגמה, אם אתה נהנה מחיוך, צריך להיות לך מחשבה... באותו רגע. באותו רגע, כן. צריך לומר זיכרון. זה סוג של השוואה, אתה משווה את זה לזה, ובגלל ההשוואה אתה נהנה מזה. בגלל שאתה משווה לזה, אתה חושב, אה, הנה, זה טוב שהיא חייכת, ואז אתה נהנה מזה. ברגע שאתה רואה את זה, פה הוא רוצה לדעת מה קורה. אז מה קורה? ברגע שאתה רואה את זה, בדיוק, איך אמרת? אז החוויות שלך מתאפסות לצורך העניין. זה לא משפיע. כי אתה יודע שאתה לא יכול ליהנות יותר ממה שסבלת, ואתה לא יכול לסבול יותר ממה שתהנה. אם מראש כשאתה אוכל את הענבים, השועל שנכנס לקרן לאכול את הענבים, מראש שהוא נכנס לאכול את הענבים, הוא מדמיין את הסבל שהוא הולך לסבול בצום. הוא יכול ליהנות מההנאה של הענבים? לא. עכשיו, אם כל פעם שהוא יצום, כל פעם שהוא יצום כדי לצאת מהגדר, הוא ייזכר בהנאה שהוא נהנה קודם בלאכול, הוא יכול לסבול מהצום? גם לא. בסך הכל אוסף, הוא לא נהנה ולא סבל. עשיתי, הוא לא שינה כלום.
שאם אתה בראש תהיה מודע לזה, אתה גם לא תעשה שום דבר, לכן אתה כאילו שוכח שבסופו של דבר על כל דבר טוב אתה תצטרך לשלם, אז אתה אומר, טוב, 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 איפה קונים? ובסוף החודש, בא חשבון. אני חושב, לא משהו, באמת. אתה אוכל עכשיו בגט, טעים לך. מה אתה אמור לחשוב, איך אתה מאזן את זה? תשובה, תשובה. קודם כל אתה לא אמור לחשוב כלום. זה אין פה אמור לחשוב. אתה אמור להבין משהו. הבנת אותו? הבנת אותו. לא הבנת? לא הבנת. אתה לא עוזר לא אותו. מה אני אמור לחשוב? לא. זה אמור לך כלום. אתה אמור כאילו לדעת שזה עושה לך טוב. אתה לא אמור לדעת. לא, אתה לא אמור לדעת את זה. טוב, טוב, אני צריך לדעת ש... לא, לא, לא. הוא החליף את המילה אמור להגיד לעצמי ואמור לדעת. שישמע יותר עם זה. לא, לא. אתה לא אמור לדעת. יש משהו שאתה צריך להבין אותו. אם תבין אותו, אם תבין שזה באמת ככה, יהיה לך טוב. אם רק אתה תגיד טוב, בוא ננסה לחשוב שזה ככה, אני לא אותו פעם בבעיה. למה זה היה משהו טוב? מה? למה שיהיה לך טוב? בוא נסתפק בזה שלא יהיה לו מה, בסדר? זה בדיוק אותו מצב. אותו מצב. זה בתוך הפלונטר. אני מדבר על משהו אחר. אני אומר משהו אחר. כל מה שאני מדבר, זה לא בוא תנסה לחשוב ש... בוא תנסה לדעת ש... אחרי את זה טוב. לא, גם לא תכפה את זה. תבין שזה באמת ככה. מבין. מבין? מה אתה מבין? מבין. מה אתה מבין? שכל טוב באשמה לרע או הפוך. נכון, אבל השאלה האם אתה מבין את זה ביותר עמוק. לא. מה זה אומר יותר עמוק? מה זה אומר? אתה הבנת את זה באופן כללי. כן. לא, יפה. זה כאן התקדמות. עכשיו השאלה האם אתה מבין את זה שבאותו רגע שאתה נהנה, זה אומר שבאותו רגע אתה גם סובל. לא, זה עוד לא... יפה, אז עוד לא הבנת את זה. אז אני אומר, איך אתה מסביר את זה? אז אני יודע, שתבין את זה. אז מי מתנדב להסביר לו? נו? רגע, רגע, אבל הוא חובר... הוא הבין שבאופן כללי, כדי להיות משהו, אתה צריך להשוות אותו למשהו רע. אבל לא הבין שבאותו רגע שאני נהנה, זה אומר שבאותו רגע אני סובל למשהו, ככה רגע הייתי מרגיש עליו. כן, רגע, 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 אבל זה... כן, כי זה... רגע, רגע, שנייה. לא נכון, אל להבין את זה או שאת לא מבינה את זה עדיין? כי זה כביכול כפור בתת מודע, במודע שלו. כן, כי מה זה אומר פרקטית? שאתה צריך לעבור על כל החוויות הכי טובות שהיו לך אי פעם, וגם כל הרעות, ובעצם זה יגרום לך להבין שאף פעם לא נהנית באמת, ואף פעם גם לא סבלת באמת. אם אתה תעשה את המסלול הזה עד סופו, אתה בעצם תגיע לך לאיפוס של המערכת. כל בהשוואה אחד לשני. לא, לא על בהשוואה, שאתה תבין שבאותו רגע שנהנית, אתה תראה את, אתה תראה את הסבל ואת ההנאה בהפך. אני אסביר. לפני שאתה מסביר, אני אתן לדוגמה, בתחום שקשור למישהו פה. סתם, זה קשור הרבה אנשים, זה קשור אבל למישהו, גם למישהו. נגיד לדוגמה שאתה משקיע כסף, ואומרים לך, למה הוא צוחק? נגיד לדוגמה שאתה משקיע כסף, כי אתה אומר, יעלה. נגיד, אתה קונה דולרים, אתה אומר יעלה. עכשיו, אם אתה יודע נגיד שזה יעלה, ואתה יכול לממש את זה כשזה יעלה, אז אתה קונה. אבל אם הוא אומר לך, תקשיב, אתה תקנה היום, אני מתחייב לך שמחר זה יעלה ב-100%, אבל אתה יכול לממש את זה רק מחורתיים, ומחורתיים זה יגיע לשער הנוכחי. אז מה אתה אמור לקנות את זה? אתה אומר, נכון שבדרך, מה זאת אומרת, מה אתה אמור לקנות? כי בדרך אתה תחשוב שאתה אדם עשיר. אוקיי? אבל פה יש בשורה עוד יותר רע, כי, תקשיב, אתה תקונה היום, מחר זה עולה, אני מתחייב לך מראש שאתה יכול לממש את זה בעוד 3 ימים, באחד מהימים זה יעלה 100%, השני זה ירד בדיוק 100%, אבל בנקודת הציעה זה יהיה בדיוק מה שנכנסת, אותו דבר. אז אתה הולך לבצע את העסקה או לא? אתה יכול להגיד כן, בוא נבצע את העסקה, ואז יום אחד אני אהיה בפיק, ואז אני אחווה את כיף לב שאני לא הולך לפה למטה, או אני אהיה למטה ואז אני אחווה איזה אופור, אולי אני אהיה למעלה, וכו' וכו' וכו', אבל בסוף אני יודע מראש שבכל מקרה אני יוצא באפס. עכשיו, השאלה היא, האם כשאתה הולך לבצע את העסקה הראשונה, האם אתה מראש יודע שאתה בסוף הולך לחזור לנקודת ההתחלה? כי אם כן, זה משנה לך את חוות המשחק. זה משנה לך את כל הזה ואת כל ההסתכלות.